אנחנו עוברים עכשיו לחלק השני של המושב השני, ויש לנו שלושה דוברים בחלק הזה. אנחנו נפתח בשגריר צבי מגן, שהוא, בבקשה, לשעבר שגרירנו גם במוסקבה וגם בקייב, וגם ראש נתיב, ולאחרונה, בשנים האחרונות, חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי ומארגן הכנס הזה. הדוברת השנייה תהיה הפרופסור אירינה זוויאגלסקיה, שהיא חוקרת בכירה במכון למדעי המזרח של האקדמיה הרוסית למדעים. היא גם מרצה במכון ללימודי אסיה ואפריקה באוניברסיטה של מוסקבה. תחומי ההתמחות שלה יחסים בינלאומיים, נושאי ביטחון וסכסוכים בינלאומיים במזרח התיכון ובאסיה המרכזית. היא תדבר על הנושא של התפיסה הרוסית, את הסיבות והמניעים שעומדים מאחורי מה שנקרא האביב הערבי. והדובר השלישי יהיה דוקטור אפרים קם, סגן ראש המכון למחקרי ביטחון לאומי, שידבר על הזווית האיראנית בכל הסיפור שאנחנו מדברים עליו. אני מזמין את שלושת הדוברים, בבקשה, לבמה, והראשון שביניהם, כאמור, יהיה השגריר צבי מגן, בבקשה. Normal size, משהו. אוקיי, צהריים טובים. אני מנצל להזדמנות, כמובן, לברך את המשלחת הרוסית שהגיעה, א', שהגיעה, וב', שהגיעה בעיתוי הזה, משום שבסופו של דבר לא מובן מאליו, מהצד זה נראה הרבה יותר מפחיד, לכן כשהם איתנו פה אנחנו שמחים הרבה יותר. אני אמור לדבר על מבחינת עיקרי התפתחויות במדיניות רוסית במזרח תיכון, נוכח אתגרי אביב או סתיו או חורף ערבי בשלב הנוכחי שלהם, בזווית ראייה ישראלית, אני מדגיש את הנושא הזה, וזאת משום שאני באיזשהו מקום מרגיש כמו אותו אחד בבדיחה שמופיע בקהל ומדבר על המבול ובקהל יושב נוח עצמו, כך שכך אני מרגיש מול הרוסים, אבל אני אמור לדבר על הקהל הישראלי ולהציג להם את הראייה שלנו של מה שנקרא תהליכים עוברים על רוסיה, בשפה שלנו, תרתי משמע. רוסיה במזרח תיכון, קודם כל נשאלת השאלה מה היא עושה פה ולמה. מאז ומתמיד כמובן, אבל גם במיוחד בתקופה הזאת. יש שלושה מעגלי שיקולים לרוסיה להימצא כאן איתנו. הראשון, רוסיה היא לא שחקן אזורי, היא שחקן גלובלי. היא משחקת את המשחק העולמי שלה ומקדמת את האג'נדה הרוסית הלאומית. לא ניכנס לעומקה, בעיקרון מדובר על מקומה בעולם הרב-קוטבי, יש להם את התפיסה משלהם, הם מתמודדים על מקומם תחת השמש, ובמובן הזה, מי שלא נמצא בכל הזירות החיוניות, הוא פשוט לא שחקן במגרש הגלובלי. לכן על רוסיה להימצא בכל מקום שהוא מזוהה כזירה משפיעה או זירה עיקרית, במובן זה, מזרח תיכון, נדמה לי שהיא הזירה המרכזית היום בעולם, בה מתרחש את הדרמה הבינלאומית, רוסיה חייבת להיות פה כדי להשפיע שם. הנושא השני הוא שיקול אזורי. נוסף לאינטרסים ישירים, מדיניים, כלכליים, אחרים, בסופו של דבר מתנהל היום קרב על עיצובו העתידי של הסדר האזורי. הקרב הזה, לכשיוכרע, הוא ישפיע על הסדר העולמי. הדברים כבר נאמרו היום. מי שרוצה להימצא במשחק הזה בעתיד, להשפיע על הסדר האזורי, להשפיע אחר כך על הסדר העולמי, גם הוא חייב, חיוני שימצא פה, ויטול חלק במאבק על מקומו ותפקידו בתוך המערכת האזורית דווקא. לכן כשאנחנו נראים על סוריה ועוד מקומות, תזכרו את הגישה הזאת. המרכיב השלישי והאחרון הוא הביטחון הלאומי של רוסיה, משום שמזרח תיכון מייצר חוסר יציבות בגבולותיה של רוסיה. לרוסיה יש בעיה ביטחונית או של ביטחון לאומי במובן הרחב ביותר של המילה, וזה כולל גם בין היתר את האיום האסלאמי, גם החיצוני וגם הפנימי, ועוד כאלה סיכונים, ולכן רוסיה כדי להגן על עצמה חייבת למצוא פה כקו הגנה קדמי שלה ולהשפיע גם על זה. אלה שלושת המכלולים
שבעת ים רוסיה מנסה להיות גורם משפיע, וקרה משהו לפני כשנתיים בעקבות מה שאנחנו מכנים עדיין האביב הערבי, ובתהליך הזה רוסיה החלה להשתנות ולאבד את מעמדה הקודם. מה היה המעמד הקודם? במשך שנים, מאז ראשיתו של עידן פוטין, פחות או יותר, רוסיה השכילה להתבסס במזרח תיכון מחדש, אחרי תקופה ממושכת של כעשור, שהיא נסוגה ודי איבדה ממעמדה הקודם בתקופת ברית המועצות. ולכן בתקופה הזאת שאנחנו מדברים עליה, היא הצליחה לכונן שתי מערכות מאוד מעניינות. האחת, היא הפכה להיות הפיבוט המרכזי של הציר המדיני של האנטי מערבי באזור. אנחנו קראנו לו בסלנג ציר הרשע. וברוסיה, בתוך הציר הזה, רוסיה היא שחקן מרכזי. זאת אומרת, היא יחד עם המערך האנטי מערבי מנהלת את המשחק הגלובלי משלה פה. אבל במקביל, היא השכילה לתפוס מעמד או עמדה של מה שנקרא שחקן מרכזי כמתווך, כמגשר וכמשפיע חיובי על כל השחקנים באזור. שימו לב, דברים קיצוניים למדי, זה מול זה. ובנושא השני, אנחנו רואים אותה כמעט בכל משבר, מופיעה כגורם משפיע. אנחנו רואים אותה בקוורטט, אנחנו רואים אותה בחמש פלוס אחד בנושא איראני ועוד כאלה תופעות. וגם היום רוסיה מעלה בגעגועים, שמענו גם הבוקר, את הנושא של החייאת התהליך המדיני בינינו לבין הפלסטינים, משם ששם מקומה הטבעי כגורם משפיע. זה היה. קיצור, ציר מסוג אחד, שהוא ציר אנטי-מערבי, ומערכת השנייה, מה שאנחנו מכנים בסלנג בסדר עם כולם, היא הייתה. ומה נהיה? כל זה קרס באביב הערבי, ורוסיה צפויה לאבד את מעמדה ונלחמת עליו באזור נואשות. משום שמה שהתפתח באזורנו הוא מספר תופעות פרובלמטיות, גם מבחינתנו כמובן, אבל גם מבחינתה. הראשון, איסלאמיזציה. תהליך איסלאמיזציה יוצר איום, ואיום הרבה יותר מרחיק לכת מאשר רק באזורנו. איום ישיר גם על רוסיה. ולכן רוסיה הייתה רוצה להשפיע על התהליך הזה, לפחות להימנע, היא לא מורצה ממנו. מה שקורה בסוריה זה חלק מהתופעה הזאת בתפיסתה. הנושא השני זה היווצרות ציר סוני בתמיכה מערבית. אנחנו לא תמיד קוראים לו ציר, אנחנו מעדיפים, לא אנחנו, העוסקים במלאכה, מעדיפים לגמד אותו, אבל פה נוצר כוח חדש באזור שמנסה לתפוס את ההובלה להגמוניה באזור, הוא והמפרציות שלו וכל מיני כוחות סונים שבסופו של דבר מצטרפים למחנה הזה, והוא לא ציר שאוהב את רוסיה ורוסיה לא אוהבת אותו. ושמענו בלשון המעטה פה כמה התבטאויות, וזה אכן ציר ששם לידו בין היתר גם לדחוק את רוסיה חוץ מהמשחק. הציר הזה גם נכנס לעימות עם הציר השיעי שדיברנו קודם, כי אותו ציר אנטי-מערבי או רדיקלי, ציר הרשע מה שקראנו, הפך להיות הציר השיעי, ורוסיה נמצאת בו כשחקן חשוב, ולכן המלחמה של הציר הסוני מגובה מערב נגד הציר השיעי בסופו של דבר יוצר בעיה בראייתה של רוסיה. ואחרון חביב זה הופעתם של שחקנים חדשים. אם לא די בכל הצרות האלה, אז תשימו לב, בכל פעם נוסף יש שחקן חדש, ויש מגמה ביניהם לארגן איזה שהם צירים חדשים. די אם נזכיר את טורקיה, שהכריזה על מעמדה במשחק, ודי אם נראה את המגעים האחרונים בין טורקיה למצרים, כדי להבין שפה נוצר ציר שלישי חדש. בכל הצירים האלה, רוסיה צריכה איכשהו לנווט ביניהם, גם אנחנו דרך אגב. אבל גם רוסיה, ולמצוא את מקומה. מה יעדיה אם כן? יעדיה זה חלום באספניה, השבת המצב לקדמותו. שני, זה ניטרול כמינימום של הלחץ הסוני והמערבי על רוסיה, ובלימת תהליך פירוק חצי ראשי, והוא בדרך לפירוק ככל הנראה, ובלימת המתחרים החדשים. קיצור, המשחק מעניין. מה רוסיה עשתה, אם כן, מאז ראשית התהליך של אביב ערבי? היא שינתה את מדיניותה מספר פעמים, בואו נעקוב בקצרה. פעם אחת, בשלב הראשון, היא שיתפה פעולה עם העולם המערבי, באופן מפתיע, והיא הצטרפה בעצם למעשה לכל אותה ההתנהלות המערבית בצפון אפריקה, וראינו אותה במקרה של מצרים, של טוניסיה כמובן ושל לוב, וראינו אותה תומכת למעשה בכל מה שקרה שם. היא לא תמכה במשטרים הקודמים, היא תמכה בשינויים, היא תמכה בהפיכות, מצאה את עצמה לתפיסתה בעמדה לא נוחה כפועל יוצא, אבל היא הייתה שם. תזכרו גם את זה.
בשלב מסוים כשהבינה מה מתפתח, בין היתר גם הבינה מה שקורה בציר השיעי, בסוני ובציר השיעי, חל שינוי מדיניות נוסף. ורוסיה החליטה לנטוש את המשחק הזה, כמובן יש לה את ההסברים משלה מדוע לא טוב מה שקרה בלוב, ומדוע זה חשוב לפעול כפי שהיא פועלת בסוריה, אבל רוסיה עברה למה שאנחנו קוראים מגננה קשיחה בסוריה, שם היא מגינה על הקו משלה. קו שלה במזרח תיכון הוא הקו נכון לעכשיו הציר השיעי. היא מגנה על סוריה, אבל סוריה היא אבן ראשה של הקונספציה הרוסית של הימצאות במזרח תיכון. היא המדינה שמחברת א' את נוכחותה, ב' היא זאת שיוצרת כרגע את הציר. תקרוס סוריה, יקרוס ציר, תקרוס רוסיה, ולכן היא מגנה על התופעה הזאת. בשלב הזה היא הפתיעה את כולם, משום שבעצם ניהלה משחק די מוצלח. בסופו של דבר כבר שנה וחצי, משטרו של אסד עדיין קיים, כל התחזיות, גם ישראל ודרך אגב, אני מזכיר, התבדו, ובסופו של דבר זה מוביל לאנשהו שאנחנו עוד לא יודעים לאן. השיטה היא פשוטה מאוד. רוסיה נקטה בשני מלאכים. האחד הוא בידוד שדה המערכה, למעשה מנעה התערבות מבחוץ, על ידי שילוב של מנוף הווטו במערכת הבינלאומית, וגם בעצם בלימת, או תרפוד יותר נכון, של כל ניסיון להתערב מבחוץ לתוך העניין הסורי. לכן המשטר, משטרו של אסד במקרה זה, שמגן על ענייניו שם, הוא מרגיש די בטוח מבחוץ. ב' כמובן סיוע ישיר למשטר, כזה או אחר, לא נפרט, לא כולם אוהבים אותו, אבל זה נותן לו אורך נשימה ויתרון בשטח. לכן הוא עדיין מחזיק מעמד, לא אמרתי שלנצח, הוא עדיין מחזיק מעמד, וזה הישג רוסי למעשה בסופו של דבר. השלב השלישי מתרחש עכשיו. הוא שלב של פרשת דרכים, שאנחנו לא יודעים לאן רוסיה תפנה, אבל ברור שאת השלב השני היא מצטה, ולכן הדיבורים שמסביב. השלב הזה הוא זמני. סוריה והמעמד הרוסי שם חיים על זמן שאול, ורוסיה חייבת לנקוט באיזושהי פעולה, או לבחור באיזושהי אסטרטגיה שתוביל אותה לאן שהוא, לאיזשהו עתיד יותר חיובי מאשר הוא נצפה כרגע. ולכן אנחנו רואים הרבה מאוד מאמצים רוסיים, דיפלומטיים, מדיניים, במרחב. ישראל זה אחד המאמצים. זאת אומרת, אל תראו את זה במנותק, כדאי שנחבר גם את הציר הרוסי-הישראלי למשחק, אבל יש מגעים, אני מזכיר לכם את הביקורים שהיו לפני כשבוע, 10 ימים, בכל המרחב של שר החוץ הרוסי, גם במדינות הפרובלמטיות ביותר, במצרים, בירדן, בסעודיה, שהם הציר המנוגד. יש מאמץ דיפלומטי רוסי, יש גם מאמץ דיפלומטי רוסי בתוך סוריה, היא מדברת כרגיל עם כולם בשיטה לא תמיד, נאמר, עם תוצאות ברורות, אבל מגמה היא ברורה. רוסיה מדברת גם עם האופוזיציה הסורית, מדברת כמובן גם עם הכוחות האחרים, היא מנסה איכשהו לנווט את דרכה כדי למצוא את הפתרון המועדף. הערכת המצב, אם ככה, הרוסית, נכון לשלב זה, היא שציר השיעי, ככל הנראה, אין לו עתיד ודאי, במילים שלנו צפוי לקרוס. כפועל יוצא, צפוי לקרוס הציר האיראני או הציר השיעי, וכפועל יוצא יותנה תהליך של שינוי הסדר האזורי במזרח התיכון. ואם זה לא ברור, אז זה נאמר על ידי קודמיי, ואני בהחלט מזדהה עם כל מה שנאמר, לגבי שינוי הסדר האזורי. המדינות בלב מזרח התיכון, סוריה, עיראק, אפילו ירדן, בוודאי לבנון, בוודאי קורדיסטן העתידית, כולם מתנדנדים, לאף אחד אין תוחלת ארוכה מדי וודאית. כל זה מתרחש. לכן נפילתה של סוריה תתניע תהליך, זה ברור. זה הערכה אחת. רוסיה ניצבת גם בחזיתות נוספות, יש עליה לחץ של מערכת מערבית ספציפית, נאטו, ארצות הברית. פחות מדובר בנושא הזה בימינו, באזורנו, אבל לרוסיה יש בגבולותיה גם את הנושא של NDS, New Defensive Strategy, היערכות אמריקנית באזורי אינטרסים שלה, בעיה נשנית, חוזרת אחרי ריסט שהיה ואיננו עוד כנראה, בעיה עם המדינות שפוזלות לעבר נאטו, כמו בקווקז, גיאורגיה, גם אזרבייג'אן, גם אוקראינה, כל זה, זה בעיה קיומית של רוסיה שמגינה לגבולות ההם, כן, אסטרטגית. אבל במקביל יש לנו תופעה חדשה, והיא טורקיה, שם, לא רק פה, תכף נגיע גם לפה. ולטורקיה יש כמה מערכות אינטרסים, ראשית היא עדיין נאטו, היא במסגרת נאטו נמצאת באזורי אינטרסים רוסיים בקווקז, היא מתחככת ברוסיה, יוצרת לה
אתגר. לרוסיה יש בעיה, עם טורקיה לפחות כמו שלנו יש, לדעתי יש יותר, ונדמה לי שגם לא יחסכו משפטם בנושא זה. לטורקיה יש אספירציות מעניינות, הייתי אומר, בשני כיוונים. רק האחד מהם זה אולי שיקום אימפריה עותומנית, העוסמנית, מה שמבוטא פה באזורנו, אבל יש גם פן-טורקיזם, מה שנקרא, שזה בטריטוריות או באזורי אינטרסים של רוסיה. בצפון זה עמים דוברי טורקית שהם לשעבר עמי ברית המועצות הדרומית, אסיה המרכזית, קפקז, ויש שם הרבה פעילות טורקית, ולכן לרוסיה יש גם את האתגר הזה, ואני מזכיר את הציר המתהווה של טורקיה גם פה. יש גם חיכוך לא פשוט בין רוסיה לטורקיה באזורים הקורדים, בכל שלושת המוקדים האלה. כלומר, גם בסוריה, גם בעיראק, ועם בזילה לקורדים הטורקיים, כך ששם ממש לא משעמם. ולסיכום הערכת מצב הרוסית, במזרח תיכון מתהווים שלושה צירים מתחרים, וזה ציר שיעי רוסי עדיין משולב, ציר סוני מערבי, וציר אולי טורקי מצרי, ויש קרב או מתהווה קרב על הסדר העתידי. כן, מה הם, מה שאנחנו מכנים דפאות, דרכי פעולה אפשריות של רוסיה. מקסימום לא יסכימו איתי. אני רואה שלוש כדרכנו. אחת, דרך נטישת ההגנה על סוריה, למעשה קנייה או ויתור, ונסיגה לאותה מדיניות שכבר ננקטה בעבר בצפון אפריקה. זאת אומרת, עוצרים את הנושא, כמובן לא בחינם, ויש כמובן מי שישלם, אם הוא ירצה לשלם, ורוסיה תקבל משהו בתמורה, והיא בעצם תצא מהמשחק הזה. זה דאפה א'. סבירותה, קנייה לא תמיד בסבירות גבוהה, אבל הדאפה הזאת קיימת, דרך פעולה הזאת קיימת. דרך פעולה שנייה, היא כמובן מועדפת על רוסיה, היא הסדרת או השגת הבנות אזוריות עם מדינות עיקריות במרחב, אגב שמירה על המעמד בסוריה. זאת אומרת, עם או בלי המשטר הנוכחי, רוסיה נשארת והיא מצליחה להגיע להבנות עם כל המדינות החשובות, כמו מצרים, גם טורקיה, גם סעודיה וכו'. ואגב, כל זה מתרחש ברגעים האלה. יש מסעים ומתנים, יש ניסיונות להידברות, יש ניסיונות להיווצרות ההסדר העתידי הזה, כמובן זו דאפה מועדפת, לא ודאית שתקרה. ואז יש דרך פעולה שלישית, והיא, בואו נקרא לה, סדר אזורי חדש. רוסיה כן תיתן את ידה להיווצרות הסדר החדש בכלים גיאופוליטיים. במילים אחרות, מיתות מדינות קיימות. זאת אומרת, אם היא פועלת לפירוקה של סוריה, וזה בבדיקה, אם היא לא מונעת פירוקה של עיראק, זה הוזכר, אם היא לא מונעת את פירוקה של לבנון וכו' וכו', פתאום אנחנו מקבלים כאוס חדש, שבמים האחורים האלה אפשר לדוג הרבה מאוד דגי זהב, וגם זאת דרך פעולה אפשרית, אלה שלושת דרכי פעולה אפשריות, והם שאלו אותי מה רוסיה תבחר, אבל עד כאן. עד כאן, לא יודע. אבל אלה דרכים שישנם, והם ניצבות, ורוסיה ניצבת בפניהם, ולכל דרך יש את ההשלכות שלה גם לגבינו, וגם לגבי כל המרחב. אז הדרך הראשונה של קנייה ונטישה היא בספירות לא גבוהה, תלויה בעצם בנכונותו של המערב לתמוך ולשלם את המחיר. הדרך השנייה של השגת ההסדרים וההבנות היא הדרך המועדפת, ורוסיה, אם תצליח, אפילו תנסה לגבש לעצמה גוש תמיכה חדש באזור. למעשה זה השבת המצב לקדמותו, זה למעשה היעד המוביל, אם הוא יקרה. אבל אם יתרחש התרחיש השלישי של הסדר החדש, אז אנחנו צפויים לכאוס, סיכונים וסיכויים, ובסופו של דבר היווצרות מציאות חדשה לחלוטין, שגם לנו כדאי להבין מה יקרה שם, משום שזה קרוב לגבולותינו. סופו של דבר, אם אנחנו מסכמים את הנושא הזה, אנחנו מקבלים דרכי פעולה בעייתיות ביותר. אני לא מקנה במי שצריך לבחור, בוודאי לא ברוסים. דאפה אחת לרוסיה, דאפה אחת לא אפשרית, דאפה שלישית. כן. איך שלא יהיה, אנחנו במציאות של מלחמת שלושת הצירים, כך נקרא לזה, ועדיין מוקדם, מה שנקרא, לסכם ולהעריך את ההתפתחויות. אך ברור, דבר אחד, רוסיה כן יצאה למדיניות של עיצוב אזורי עתידי, שהיא לא מתכוונת, לפחות לא במהירות, לוותר על מעמדה, והיא עכשיו פתחה ברצף אסרטיבי של מהלכים על מנת בעצם להתבסס באזור מחדש.
ישראל בהקשר זה היא לא שחקן משני לחלוטין. היא כן שחקן, כן שחקן אזורי חשוב, והגם שאיננה פעילה, כולם פוזלים לתגובותיה, מעשיה, ומה שנקרא עמדתה העתידית, משום שהיא יכולה כך או אחרת תמיד להשפיע. יש הבנות טובות מאוד בזמן האחרון בין רוסיה לישראל, יש שדרוג יחסים, יש התקדמות מעניינת, וכדאי שאנחנו ניקח את זה במלוא הרצינות ונתייחס לזה בצורה חיובית, משום שלא מן הנמנע שיש מרחב אינטרסים, או עשוי לבצר מרחב אינטרסים משותף בין שתי המדינות שלנו, ויכול להיות שנפעל בתבונה, אז נגיע לפעילות לטובת שני הצדדים. תודה רבה.